ההתנגדות של כולנו והבית היהודי לא הותירה ברירה. החוק הצרפתי האוסר על חקירת ראש ממשלה מכהן יורד מהפרק ויוקפא. במקומו, הצעת חוק שגם היא, כצפוי, מעוררת ביקורת. החוק שיאסור על המשטרה להגיש המלצות בתום חקירות, המלצות עם להעמיד לדין, ויותיר את העניין להכרעת הפרקליטות. לילה טוב לשרה גילה גמליאל, שלום לך. שלום, לילה טוב. שרה גמליאל, לפני שנצלול לכמה מהצעות החוק האלה והסערה שהן מעוררות, מה שוב הליכוד נאלץ להתקפל בפני השותפות הקואליציוניות? תראה, כשיש ממשלה, אז באופן טבעי צריך הסכמה גורפת ורחבה. ועל כן שראשי המפלגות יושבים ביחד ומתכנסים לגבי כל הסוגיות שעולות על הפרק, אז יש גם פשרות. פוליטיקה זה עניין של פשרות. אבל את לא מתרשמת שהליכוד, לפני שאנחנו באמת מגיעים לעצם העניין, הליכוד עושה מבחינתו יותר מדי פשרות, ונאלץ פעם אחר פעם ללכת לפי הקו שמתווה כחלון, או מתווים השותפים האחרים, ולא מיישם את העקרונות שלו. אז נדבר על שינוי שיטת הממשל. הרי ברור לכולנו שברגע שיש כל כך הרבה מפלגות, וכל כך הרבה מפלגות קטנות, אז לאו דווקא האינטרס הציבורי הרחב מקבל את ביטויו, ולעיתים מפלגות סקטוריאליות באופן טבעי יכולות לתת את הטון יותר אפילו מהמפלגה השלטת. אז בהקשר הזה, אם כבר מדברים, הגיע הזמן והגיע העת לעשות קצת סדר בשיטת הממשל שלנו, על כל היבטיה. בין יתר הדברים זה לדאוג ולוודא שבחירות במדינת ישראל יתקיימו למשך פרקי זמן קבועים של 4 שנים, כמו בעיריות ל5 שנים, כמו בארצות הברית ובמדינות אחרות, ורק מדי 4 שנים שיהיה ניתן להחליף שלטון. טוב, זה... ואז מה אפשר? זה בהמשך לחוקים. זה עוד חזון למועד. אז בואי נדבר על מה שמונח כרגע על הפרק. מקובלת עלייך הנוסחה הזו שהחוק הצרפתי ירד מהפרק במקומו חוק כזה שיאסור על המשטרה להמליץ בתום חקירות? תראה, אני חושבת שבכלל, כפי שאמרתי, ברגע שיקבעו שבחירות הן מתקיימות כל 4 שנים, אז אפשר היה לעשות שימוע לכלל המתמודדים, וטרם כניסה לתפקידים כנבחרי ציבור, אפשר היה לפתור את כל הסוגיה הזאת, שאנשים טובים לא מגיעים למערכת הציבורית, כי אז בתוך המערכת כל פעם יש את החקירות ואת ההתמודדויות עם כך, ולציבור הרחב היינו פותרים את הבעיה הזאת, שטרם כניסת נבחרי ציבור, לא רק... אבל תסביר לי את הנוסחה הזו שהיא בעצם בבסיס ההצעה שלך. נכון. כלומר, את אומרת, לפני ש... כאשר אנחנו מחליטים על בחירות, אגב, את לא מבקשת להרחיב את זה. לא כאשר מחליטים על בחירות. אז מה? נקבע שמדי 4 שנים יש בחירות. אוקיי. ואז טרם מערכת בחירות, מדי 4 שנים, לפני קביעת הרשימות לכנסת, אז הרשימות יוצגו לציבור הרחב, על מנת שהם יוכלו לבוא כל מי שעל ליבו, או כל ידיעה שקיימת, שהיא פלילית, שהיא לא מוסרית, או לא יודעת מה, תוכל להיות חשופה בידי הציבור הרחב. ואת העניין הזה את מבקשת להכיל גם על בחירות ברשויות המקומיות. כלומר, לא רק על הבחירות הכלליות, גם על נבחרי הציבור אפשר בערים וביישובים. אפשר על כלל הנבחרים וגם על כל המועמדים לתפקידים בכירים, כמו מפכ"ל, כמו רמטכ"ל. מספיק עם כל השיח הזה. זה הליך של שימוע כזה, כמו שקיים בארצות הברית. הליך שימוע כפי שקיים בארצות הברית, אבל ליצור לו את ההרחבה המתבקשת כמו שקיים פה בארץ. בארץ זה הפך להיות ממש כבר לקום בבוקר ולשמוע מי הנחקר הבא. זה כבר באמת אבל יוצר... אבל מרגע שאת עושה את אותו הליך שימוע, או מאפשרת, נניח, למי שלא קם וישמיע קול באותו זמן, מאפשרת כניסה של כוחות מושחתים במרכאות אל תוך המערכת הציבורית, ואנחנו רואים, אם אנחנו מתמקדים לרגע בשלטון המקומי, את הרמה הבלתי נסבלת של השחיתות שם, ואת מספר ראשי הערים וחברי המועצות שנחקרים ומועמדים לדין, וגם מורשעים, ואפילו נכנסים לכלא. כן, וגם מבלש לא את מתכון... הצד ההפוך, גם את ראשי מקרים הרשויות. מקרים בודדים. למה? אני מכירה הרבה מקרים, ויש גם כמה מקרים שאנחנו מתמודדים איתם ביומיום. סתם אני אתן דוגמה את ראש עיריית חדרה לשעבר, שחקרו אותו ממש ערב בחירות, ועצם הבחירה שלו נגרעה כתוצאה מזה, ובסוף התיק נסגר ללא כלום. ויותר מזה, התפיסה במדינה הפכה להיות שאדם, עצם החקירה שלו הופכת אותו להיות אשם, ואנשים נתפסים כ... אדם הוא אשם עד שהוא לא הוכיח את החפות שלו. זו פגיעה מאוד מאוד קשה בזכויות אדם במדינה דמוקרטית. זו זילות ופגיעה בשלטון החוק. ועל כן צריכים לתת כלים לגורמי אכיפת החוק מן הצד האחד, ומן הצד האחר גם לאנשים טובים שהגיעו לתוך המערכות שלנו ולא ייפגעו כתוצאה מזה. אנחנו מינינו את חיים אביטן לתפקיד בממשלה לפני שבועיים. הוא עבר פה אחד בתמיכה גורפת של כל השרים, אבל זה לא גרם מהמשנה ליועצת המשפטית, היועצת
המשפטית במשרד המשפטים, לבוא ולנסות ולהציג מצג שאם מישהו מספיק שהוא נחקר מבחינתה, זה okay. משהו שהוא בעייתי משפטית. כלומר, כל השיח צריך למדינת ישראל כחפים מפשע, כולם, אלא הוכח בהליך משפטי בתוך מערכת המשפט שהוא אשם, ואז ההתייחסות תהיה אחרת. זה לא מדובר על נבחרת ציבור, זה מדובר לכלל הציבור. כך צריך להתייחס אליהם. שרה גילה גמליאל, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה רבה. לילה טוב.